כאן דקלה מור, ועל ידי יושבת היום בתיה סולומון. שלום בתיה. שלום ברכה. בתיה סולומון. מעצבת תכשיטים, היא צורפת, והיא בעלת המותג בתיאס, תכשיטים לכל תדמית. בתיה, למה חשוב להתאים את התכשיט לתדמית? אני רואה את התכשיט כאביזר שהוא תומך באישיות שלנו, בדברים שאנחנו רוצים להקרין. סך הכל, אם אנחנו מסתכלים על המילה תדמית, אז תדמית זה דימוי, זה דמות, ואנחנו לא אנשים שטוחים. אנחנו, אין לנו רק דמות אחת. אנחנו לפעמים רומנטיים, ולפעמים עסקיים, ולפעמים רפתקנים, ולפעמים אומנותיים, ואנחנו במפגשים שונים עם אנשים שונים, אנחנו רוצים לתת חלק אחר משלנו, כן. להקריא משהו אחר, כי על מנת גם לקבל את הדבר האחר. כשם שאנחנו מחליפות בגדים, למעשה, בעיקרון, יכולנו להסתפק בשני זוגות בגדים ולא להחליף. זה מספיק, אבל כל בגד הוא גם כן מעבר לצד של האופנה, הוא מוציא יותר כלפי חוץ את כרטיס הביקור של האישיות שלנו. אני חושבת שזה גם התפקיד של התכשיט. אז בתיה, בואי נדגים מהתכשיטים שאני עכשיו עונדת. כל התכשיטים תוצרת בתיה. הצמיד והטבעת, אלה הם תכשיטים שאני רואה אותם יותר כתכשיטים אורבניים, שהמקור שלהם הוא הצורה, למעשה. פה, במקרה זה, מדובר פה בעיגול. לקחתי את העיגול, יצרתי ממנו גליל, יצרתי ממנו צורת מטבעות, שחובקות את היד, יש גם את הטבעת הזאת. שחובקות את האצבע. כן, גם הטבעת הזאת התחילה מהנושא של העיגול, אבל פה יש גם את הנושא של השיבוץ, והרצון לתת לה יותר מראה של משהו עתיק. כמו איזה ממצא ארכיאולוגי, אז לכן הזהב הוא עשוי בריקועים, והוא משובץ באבנים קטנות שחורות. מה אני משדרת עם התכשיטים האלו? אישה עם סגנון. אוקיי. זה בולט ובהחלט יש לו אמירה. נכון. זה לא רק מקשט אותך, זה גם אומר, גם אני רוצה שתשימו אליי לב. לא, ולשים לב זה לא בושה, זה אישה שהיא משדרת תקשורת, תקשורת עם הסביבה. יש אנשים, נשים שרוצות להבליע את עצמם, את רואה אותו מחליפות בגדים אבל הולכות כל הזמן עם אותה שרשרת זהב דקה, עם פנינה קטנה בקצה או יעלום, ושאלה הם אבנים בעלי איכות, וכמובן יש בהם יופי, אבל כשזה כל הזמן אותו דבר, ותלוי על שרשרת קטנה, אין לזה משמעות. הוא הופך להיות תפל במסגרת ההופעה שלנו. אם אנחנו מתלבשים במיוחד, אנחנו מתאפרות, אנחנו מסתרקות, אנחנו רוצות שהתכשיט הוא יהיה חלק מהאמירה הכוללת.